כן, אותו בן אדם, תכליתו ומטרתו, או שאין לו, כי לא בא לו לחפש, אבל אם הוא כבר כן מחפש, הוא אומר, שמע, חיים פה פעם אחת, בוא נהנה כמה שיותר. יופי. אותו אחד הולך ונהנה, בהנאות שדיברנו עליהן, ומתחיל לקרות לו אותו אפקט הנורקומן שדיברנו עליו מקודם, זאת אומרת, הוא מתחיל להתרגל להנאות, מחפש דברים יותר מעניינים, יותר אטרקטיביים, ועוד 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 ועוד, והוא מגיע לשחיקה מסוימת, והשחיקה הזאת מתבטאת, כמו שאמרנו מקודם, זה יכול אפילו להתבטא בזה שהוא כבר ירצה להתחתן אחרי שהוא לו 154 בנות, והוא רוצה כבר לאהוב את האישה האמיתית שלו שהיא 155, אז אולי יוכל לאהוב אותה, אבל בחיים לא יוכל כמו שהוא יוכל את האקס המיתולוגית. המושג האקס המיתולוגית הוא מושג ידוע. את החוויה האמיתית הראשונה שעברת עם מישהי, את זה לא תשכח אף פעם. למה? כי זה נתן לך כזה רושם אדיר, הכל כבר יהיה שונה. ככל שהזמן מתקדם, אתה כבר אפילו מאבד את הערך הזה. זה לא שאתה לא, אתה תאהב אותה, אבל תמיד זה לא יהיה הדבר הראשון. זאת אומרת, אנחנו רואים שאותו אדם שהולך ונהנה, בכל דבר זה כך, כן? כל ההנאות שלו הולכות ובעצם ונמצאות במצב של ירידה, וגם שהוא משנה, כמה שנים הוא כבר יכול לשנות. זאת אומרת, זה מגיע למצב בסוף שהוא הולך לרוחב. עכשיו, זה דבר שהוא סופי. אדם שהפן שלו הוא פן רוחני, כן? רוחני, אדם, נגיד, איך שאני מסתכל על זה היום, אומר ככה, החומר שלי, כן, זקוק לריגושים האלה, לאישה, לאוכל טוב. אני בחומר, כמו שאמרת, אני חומר כמוך בשר ודם. אבל יש לי עוד חלק, אבל להפתעה גמורה, הצרכים של החלק הזה הם הפוכים לגמרי. זאת אומרת, אם אני רוצה כל יום להתחתן, מי שלא להתחתן, מה אני משוגע להתחתן? אני לא רוצה להתחתן, הגוף לא רוצה להתחתן, מה הוא פראייר להישאר עם אחד כל הזמן, מה מת כאילו. אבל הוא רוצה כל פעם משהו אחר, נכון? הרוחניות הולכת הפוך. הרוחניות אומרת, אני רוצה משהו אמיתי. משהו אחד, אהבה אמיתית, לא אהבה לאהבה בצמח, היום אני אוהב אותך, מחר אני לא מכיר אותך. כן? אהבה שרצה היום, הכל זה, מה זה אהבה היום? אני תמיד צוחק, אני אומר אהבה, אתה אוהב אותה. איך אתה אוהב אותה בתוך יומיים? כי כיף לך איתה. אז אתה אוהב אותך, כי היא עושה לך כיף. תהיה אמיתי, אין לי בעיה עם זה. אבל תגיד, איך אתה יכול לאהוב בן אדם שלא נתת לו כלום? אהבה בת ראשון, יכול להיות שיש קליק מקובל, קליק זה דבר פיזי, או איזושהי התחברות מסוימת, אבל אתה רואה אהבה, מה אהבה? מה נתת לבן אדם הזה שאתה יכול לאהוב אותו בעצם באמת? אבל המושגים של אהבה כבר קיבלו ביטוי שונה. אז שוב, אנחנו נמצאים באמצע הנקודה של אדם, שהוא אדם שחי פעם אחת, אז הוא אוהב אהבות מהירות, הוא אוכל פאסט פוד, הכל פאסט אצלו. אבל מתי שהוא מגיע לשחיקה, האדם הרוחני אומר לא. מכיוון שאני מבין את האדם הרוחני אצל אותו אדם. כן, אדם הרוחני, כן, הצד הרוחני אצל אותו אדם, שמבין שהוא מורכב מחלק של גוף, אבל גם מחלק של נפש רוחני, שהצרכים שלהם הפוכים, מתחיל לקנות שאם הוא לא יאכיל את הנפש הרוחנית שלו, פה מגיע תסכול שדיברנו עליו, כי הוא לא מודע לרוחניות, הוא מנסה להאכיל את הרוחניות שלו בחברות, בסרטים, והוא כל הזמן מרגיש שהוא רעב, הוא לא מבין למה. אתה צריך להסביר לו, אדוני, אוכל רוחני מאכילים רוחניות, אוכל גשמי עם גשמיות, תעשה את שניהם ביחד, יהיה לך סבבה. והתסכול הפנימי והחיפוש הזה של אנשים שיושבים מול השמש בגועה ומשתחווים, או איזה שהם סיבות אקסטרות כאלה ואחרות, או אפילו שמים עצמם, זה פשוט אותו אוכל רוחני שאני מחפש משהו אחר ואני לא מודע לו. הנשמה לא שבעה משניצלים. נכון. אוקיי, עכשיו, מה בעצם קורה פה אם כך? שים לב, דבר מעניין. בוא נדבר על זוגיות, כי זה דבר שנדבר אפילו היום לחבר בני 14-15. היא אומרת לו, אתה אוהב אותי? כן. תגיד בגיל 18, בוא נתחתן. שמי, אני כוח, אני זה, מחויבות. למה לא? אתה אוהב אותה? לא, עדיין לא, אני לא בטוח, בוא נגור 7 שנים ביחד, נראה מי, מה, למה. אבל מה, כמה, זהו, אתה אוהב, אתה אוהב. לא, הוא לא יכול להתחייב. מפחיד אותו להתחייב, נראה לו כלא. כי אתה מסתכל על הגוף, הגוף הזה יזדקל עוד מעט, תראה כמו עץ אלון, תרצה גוף אחר, גוף יותר יפה, תראה בחוץ גוף יותר יפה, תימשך למשהו אחר, אני רוצה גיוון. גיוון כזה זה דבר גשמי, וגיוון זה מסוכן. כי אתה יכול לאהוב עד הרקע שתגיע מישהו יותר יפה, יותר חכמה. לעומת זאת, אדם רוחני אומר ככה. מישהי אחת, בוא נלך על הרוחניות הקיצונית שיהדות אומרת. אנחנו נבודד אותך מנשים. וואו, מה זה הטירוף הזה? תירגע בן אדם, מה זאת אומרת? איך שידוך? תגיד לי, מה אתה פסיכופת? שידוך, מה מה קרה לך? אתה יודע, זה רק המילה הזאת מגיעה, האנשים באים להם להכיר רק במושג הזה. אבל בוא נסתכל על הפן הפנימי של זה. הפן שאנחנו הכרנו בחוץ, רואים לך איזה מישהי, מתאים לך, תחתן, מכניסים אותך, אתה יודע, למיטה ותסתדרו ויהיה בסדר. בוא נראה את הפן מעבר לזה. טוב, מכיוון שאתה גוף ונפש, ואם נרגיל אותך ל-18-20 בחורות, אתה מאבד את היכולת האולטימטיבית לאקס המיתולוגית, זאת אומרת לחוויה הרוחנית, פילומנית, החזקה, עם אישה, אנחנו רוצים לעשות לך תרגיל. אנחנו נמנע ממך אישה. תקופה מסוימת, תקופה הורמונלית שזה קשה. ניתן לך אוכל רוחני אחר בו זמנית, שנקרא תורה, נקרא לזה כרגע האקסטה הזמנית, שהרוחניות שלך. לא יהיה לך קל, אבל תדע, אתה משקיע מניות, אתה פותח עסק. אוקיי. הבן אדם הזה קשה לו.
והוא כאילו מסוגף, הוא סוגר את עצמו מבחורות, הוא מקבל איזשהו אוכל זמני אחר, ופתאום מגיע הזמן, אמרו לו, אדוני, ספרייז, טאדאם, מה? אישה. מה זה? מה זאת אומרת מה זה? מה זה הדבר הזה? מה זה? אנחנו נסביר לך מה זה. ואתה כמו ילד, אתה יודע, בן 18, ויש פה תואר ונקיות של ילד שמגלה שוקולד פעם ראשונה. כמה הוא נהנה מהשוקולד הזה? אז למה עד עכשיו חיכית איתו? כי עכשיו הגיע הזמן את האישה הזאת לקחת וביחד להיות אחד ולבנות דבר שנקרא בית יהודי. זאת אומרת, כשהגיע הזמן והתכלית, עובדים יסודי. ואז הוא מכיר אישה. עכשיו תראה, פתאום הוא בא, נפגשתי, הוא אומר, שמע, היא לא יפה בעיניי. אנחנו לא אומרים לו תהיה רוחני, אין יופי. אין יופי, לא, חס ושלום, חז"ל אמרו, אשתו של אדם צריכה להיות נאה בעיניו. למה? כי הוא בן אדם. הניסיון המיני הראשון, החוויה הגדולה, עוברת עם מישהי שיש לו קליק איתה, הוא יכול לעבור 10 שידוכים, הוא בוחר מישהו נפגש לכמה פעמים, רואים שיש נקודות משותפות, יש קליק גם פיזי, משותף איתה, אומר לך מכאן והלאה, כנס למים. ובעצם, רגע, למה זה כאילו יותר קל? מכיוון שיש מטרה למשפחה היהודית. זאת אומרת, זה לא שאתה אומר, נתחתן ונראה מה נעשה, את תלכי לעבוד, אני אעשה ככה ונראה לאן ילדים לכו. הם מבינים שהם הולכים פה למטרה מסוימת, כשהמטרה מסוימת ואתה בנקודת פתיחה ואתה יודע, אני צריך ביחד להגיע לפה, ואני פה הרבה יותר קל אחרי זה לבנות ביחד. לפני 4 שנים איבדתי את הבן שלי. הוא היה בן 2 ו10 חודשים. הוא נהרג באוטו, זה היה מראה נורא מזעזע. עברנו ימים קשים מאוד באותה תקופה. ואז התחילו להגיע אנשים שניסו לעזור ולתמוך, והכרתי איזה זוג, נינה ומרדכי, שהם זוג חרדים, והתחילו לתמוך בי, באו כל יום, וליטפו, ומילה חמה, ועוד מילה, וכונן ברצון להיכנס להיריון. וזה לא כל כך הלך בהתחלה, ואז נינה אמרה לי, בואי ננסה, נלך למקווה, אולי נראה את הישועה. הסכמתי, הלכנו.